אפשר למצוא אותם, אותם הבחורות ההם. אני מקווה איתכם, רציתי לחסוך, אני לא רוצה להוצאות. כמה עולים זוג סיבים? אמרתי לה את הכל, 1,200 לרביעייה, אבל אני לא יודעת איזה צרות. הסוגיה 600. אבל זה צמיגים שווים, לא גודיר, אני בטוח. יש לי חברת בת של גודיר, עם 4 שנים אחריות, אם תרצו. חברה עד סוף הדרך. רגע, אותו טכנולוגיה של גודיר, פשוט במחיר יותר אפקטיבי. ומתי אתה פה אם נרצה לקנות? אני פה היום, מחר, ראשון, כיף לכם. תודה רבה, חג שמח. ואם תרצו, אני פה עד הסדר, שיהיה בסדר. תודה. לא, אתה היית בא אליי, ואנחנו היינו מספרים לכל קליינט שבא לפה שאנחנו הולכים לסגור את המקום, ואתה היית שומע גופות, ואחרי זה היית מביא את זה בתור חומר לשופט, שיראה מה הוא עושה. איך אתם סוגרים פה כזה דבר כזה? אין פה בכל העיר פנצ'ריה אחת, השארתי את העיר הזאת מיותמת מפנצ'ריות, כל מי שרק חשב על זה, סגרתי אותו, נשארתי הבודד, היחידי בכל העיר, ובסוף באו השלטונות! לא, מה אני אעשה? אני אביא עוד כבש או לא? לא צריך, אין לך צורך בכבש. לא, מה אתה אומר? למי יותר קשה? לאזור בלעדיי או לי בלי האזור? לך בלי האזור. כן. אני רק רוצה להגיד לך שאני באתי לאזור הזה מתוך כפייה, מתוך כורח, מתוך שהיה לי ברירה. הייתי עם הגב לקיר. אני לא חשבתי שאיזה יום אחד מישהו ייקח אותי מפה. ואני גם לא האמנתי שבכלל אני אעשה משהו. ועובדה שבסופו של דבר אני הרמתי פה אימפריה, חובקת עולם. אין אחד בכל העיר שלא יודע מי אני, מה אני ומה פועלי פה באזור. כל מכונית שנייה פה עם מדבקה שלי. ועכשיו אני צריך להשאיר את הכל וללכת, אבל לפחות אני אשאיר מורשת. זה גם משהו. את שלי אני מרגיש שעשיתי. מה זה שלי? הייתי בתור אנונימי. בלי תעודה, בלי הסמכה, בלי כלום. יצאתי עם הכל, גם עם תעודה, גם עם תהילה, גם עם הכרה, וגם עם ציוד, וגם עם כל מה שאני צריך. הכי חשוב, בלי חובות, אני לא חייב לאף אחד היום כסף, אני מסתכל לכולם בעיניים, שמרתי על דלת פתוחה עם כולם. אני רוצה להמשיך הלאה. וזהו, לפחות אני לא משאיר אחריי משקעים, אני לא משאיר אחריי... מה זה גם, אני יודע שגם אם עכשיו מחר תביא לי מקום, זה לוקח איזה חצי שנה. ואני זוכר אז, כשהייתי בחור צעיר, שאני בדיוק התחלתי לחפש בתקופה כזאת, משהו כזה. השתחררתי מבית סוהר. וזה לקח לי 4 חודשים למצוא את המקום שהתחיל לעבוד לי. עד שהוא התחיל לעבוד. והייתי עם המון אנרגיות, ורצתי לכל המדינה בשביל להגיע מאשקלון למקום הזה, שדווקא לפה. ואני מאמין שגם עוד פעם אני אצטרך... אוקיי, פה אנחנו נכנסים לתוך ההיכל, כמו שאומרים. כמו שאתה יכול לראות, המדפים כבר כולם ערומים כמעט. אנחנו בשלבי סיום, אנחנו בשלבי פינוי הציוד, ואני מאמין שאנחנו תוך כמה ימים נסיים גם את זה אחרי ליל הסדר, אבל לא ישאר פה כלום. פה זה המסגד שלי. המסגד הזה שימש אותי במשך מיטב שנותיי פה. הוא דאג להשרות לי אווירה נינוחה, נעימה. דאג להעביר את זמני ממש כערף עין. 10 שנים כ10 שניות. אני נורא אהבתי פה את הפינה הזאת. זאת פינה שאנחנו ייסדנו אותה, בנינו אותה. פה זה הקומפרסור כמו שאתה רואה. פה זה המעבר הפנימי. ופה אנחנו שמנו ברזלים, כי פרצו לי דרך הקיר הזה פעמיים, חדרו לי למקום וגנבו לי את כל מה שאני חושב. זהו פחות או יותר, אחר כך אני שמתי פה הכל, לוחות פלדה. פה אנחנו פונים, ואת כל הבלוקים האלה, השלטונות כפו אותי, אנסו אותי לבנות אותם. בלי זה לא רצו לחדש לי כל פעם רישיון, כל פעם עשו לי את המוות. ואני כבר אין לי כוח, אני לא מבין מה שיניתי פה.
פתאום לבנות בלוקים, להוריד בלוקים, אבל לא משנה, חלק פה זה חלק מהעבודה, פה אנחנו עושים את כל העבודות שהיו פה, כל הציוד הזה הוא שלי, אני רכשתי אותו בעמל רב, באיזה ערבה ובדם. אני לא מתבייש להגיד את זה, המון דם שלי נשפך פה במקום הזה, נפצעתי פה, נכבלתי פה, קיבלתי פה בראש, אבל מה לעשות, חלק מהחיים, ובלי זה אין תהילה. ואני מאושר היום, אני עשיתי כברת דרך בחיים, ונהניתי, אני לא יכול להתלונן, אני חייתי פה כיף, והיה לי כיף. עוד שלם את הבוס. איפה? הנה הוא. ראית איזה חור, רואים את הצד השני.